אז מה קורה כולם? מה נשמע? אני וחבר שלי היום בסרטון ראשון נתחיל את המשחק ונקווה שיהיה טוב. סימבן כמו שאתם רואים יש לי את הטייסת אש וחבר שלי קנה את הבטפס ומשתמש עם סקיליות כזאת. בינתיים עד שזה יתחיל אני אעצור ואני אחזור אליכם שזה יתחיל. אז הנה המשכנו חברים בשלוש שניות הראשונות. אנחנו ננחת ברמבל רוינס, נראה לי ככה קוראים לה. רמבל ריינס. רמבל ריינס. זה מקום עונה שעברה שאני מאוד אהבתי. ונקווה שילך שם טוב. יש שם גם בוסים הזה. יש שם בוס, נפתח את התוספת. עוד 18,000 אקספי אני מסיים את הבא. אני עולה ללבל 100. וואי, זה 99. קנית את הבטל פאס? כן. אתה מסתובב רק עם הסקין הזה. כן. בוא. אבל אני אוהב את הסקין הזה ברמות. אתה שומע אנשים? כן. הם על גליידר. איפה? לא, שמעתי אותם נוחתים עם הגליידר. יש לי M4, את ה-M4 החדש. כן, אני שומע יריות. זה אני. הורדת? לא, זה בוט. הורדתי אותו מהצד. כך. אין את הכוח. לא, היה לבן אדם, הורדתי אותו. לקח לו גם את השוטגן. יש שם נשק כחול, אני רוצה אותו. איזה הוא? מה הוא? אני בודק. זה יכול להיות גם מילים. AR ויורים בי. אל תתאג, אני בא. אייל, רוץ. בסדר, בקל. one shot. נוק. יש עליי גם בלוטית, אבל זה לא מלוטית. חשבתי מישהו עליך. אם מישהו היה עליי, הייתי הורג אותו כבר מזמן. הופה, תראה מה הוא הביא לי. לא, די. ככה. אני הרגתי אותו. קח את זה. בוא נעשה את הדגל. אימא'לה. שוטגן שלי. יש לי כבר. בוא נעשה את הדגל. בוא. תגיד, יש כאן עוד אנשים? כן. כי שמתי מישהו בנו. אני רואה שם בניות. איפה? אבל נראה לי זה אתה הזאת. לא, את האמת שלא בניתי. לא, בוא נעבוד יותר. בוא. הנה איזה. יש לך עוד ביג שילד? לא, זה היה אחד. כך, אם אתה רוצה. אוקיי, כיסינו פה את כל השטח, וזה נראה שאין כאן אנשים. בוא לבוסים. בן אדם! לא, זה בוט. חכה שנייה, אני יוריד לו שוטגן. בסדר לי לאן. רק אני ראיתי אותו חוצב. בוא אופק, הבוס עליי. אני שם את המזוודה.
הנשק שלי. טוב. אחי, היה לי לאג. אני לוקח מיניז. אני הולך לכספת. חכה. חכה לי, אל תפתח עדיין. לא, אני לא מתחזרה לעלות. רגע, אתה לקחת את המזוודה? יש לך את הזה של החשמל? מה זאת אומרת? טוב, לא משנה. הפצצה הזאת? כן, אבל לא משנה, כבר פתחתי. אתה בא? תיבה הזאת שלי. פאמפ לג'נדרי. שוטגן לג'נדרי. אחי, יצא לי פאמפ לג'נדרי. כיפה. אני רוצה את המזוודה. וואי, בא לי סניידר. כן, וואו, גמי. אני לוקח ביג שילד. שים את כל ה-HP. אייל, מה אתה אומר? שים את זה מהר. את מה? לא, תסגור, שלא יראה לי. רגע, מצחיק גם על זה היה. רגע. אחי, יש לי פאמפ לג'נדרי, לא נראה לי מישהו יכול עליי בקרוב. אני רוצה את הצ'ארג'. שיחקתי איתו משחק אחד, לקחתי ווין. יפה. הופה, יש לי 3 מפתחות. מישהו בסלאפי פתח את הכספת. איפה אתה יודע? כאילו, עם המפתח. לא, זה רחוק ממש. לא משנה. יש כספת ממש קרובה לידינו. ויש לי איזה... צמן. לא, יש לך את הנשק הזה? שיט, אין לי מספיק בניות. יריות. תן לי. אני רוצה. לא, אני רוצה. אני הולך. בוא נלך אליהם ביחד. חכה. אני פה. אחד מת. אחד נוק. יש את הסנייפר שרציתי, אבל אין לי איך ועוד אחד לעשות. מת. יש לי גם גול. סנייפר. יש לך יריות? בוא אופק, היה שם את הצמח הזה שמביא אילים, בוא. אחי, טוב, עדיין מישהו עשה את הכוח. מישהו עשה את הכוח. לידינו. אבל איזה באסה שהחזירו את זה למשחק. למה? כי אני שונא את זה, ואז אנשים יכולים לבוא אליך ככה. אחי, זה כוח אופי רצח אבל. אז איך אני יורד מפה? אתה נתקעת בעיה שלך. תודה, אתה עוזר לי. מזל. יש לך מזל שאני כזה טוב. יש מזל זה מזל שאני איתך, נכון? מה שתגיד. תקשיב, בא אליי דינוזאור, אפילו לא שמתי לב. סבבה? אחי, אני לא יודע איפה זה. איפה יש פה כספת? יש בכספת איפה שאתה? לא ידעתי. איפה? לא, היה כאן דינוזאור מצלם. אבל אין כאן נשקים טובים כל כך. לאן? תיבה אל זה תלך. כחולה. מה? אני יכול... זה יצא לך את הפאמפ לג'נדרי. לא. יש כאן את המפוצץ הזה. אני צריך. קח אותו ויש יריות. יש לי סנייפר. לא את זה, עכשיו את הנשק הגדול.
שמעיף אותך. לא. בוא למיתיק, בוא למיתיק. חכה, יש כאן אנשים. אולי נספיק. אני אלך לעשות את זה ואני אבוא לעזור לך. לא, בוא תעזור לי עכשיו, שכאילו, אם הם יהרגו אותי. הנה, אז הם לא פה, נספיק לזה. הם פה. אז לא נספיק לזה. ואני גם רחוק ממך. כבר הייתי בדרך לשם. אני אפעיל את זה ואני אבוא. אני שנייה משם, ואני לא רוצה לפספס את המיתיק. חכה, יש כאן בן אדם. לא! ברור שבשנייה האחרונה זה יהפוך לאפיק. אחי, יש כאן בן אדם עליי. יש מצב אתה בא לעזור לי? אני בא. איפה אתה? פה, טוב, מעליך. עכשיו אני מחפש פה אנשים. בוא לא משנה, יורים עליי. לא, זה עליי. גם עליי. הוא לא. פגוע. זה חבר שלו. וואן שוט. טוב. הם היו דוז. אחי, ראיתי מישהו עושה עכשיו את הדבר הזה. ממש לידינו. אז זה הלכתי משם. ופעלנו איזה מישהו. בסדר, לא נורא. עכשיו מישהו מקבל סלארפים. בסדר, סלארפ זה לא כזה חשוב. סתם. איי, פספסתי סנייפר. אופק, אני באה אליך. זה הביא לי אקספי על זה שתפסתי מצאתי ציפור. 2. ברור. הנה, אני רואה אותה. לא, זה לא בן אדם, זה בוט. בסדר, הוא עוד שנייה מת. הוא הורג אותי. אני שם עליו את המזוודה. המזוודה מורידה אותי. אחי. בוא. יש פה מישהו אמיתי. שהמזוודה מורידה גם אותו. צריך עזרה? פגוע? אופק הוא 0, הוא 0. ביי. מה ביי? יש עליי אנשים. אאוץ', זה העיף אותי. הוא ברח. אייל, יש כאן עוד בן היה פה אדם. מישהו על... הנה. עליי. צריך עזרה? כן, אני חד משמעית צריך עזרה. מהר, הזון בא. אחי, איפה הוא? שם. אופק, לפחות תרפא אותי. בטח גם הוא ברח, נו, ועזור לנו שנייה הבאה. לא. כן, זהו. יואו. טוב. נו, תרפא אותי, מהר. רגע. בוא אליי. מהר, אופק, אני עוד שנייה מת. אחי, הייתי 0 HP. לא רציתי שהסרטון הזה ייגמר. חכה, אל תזוז. יש! אחי, אני לבל 100. הלאה. חכה, אני צריך לקחת את המזוודה.
לקחתי לו גם את היד של הקרח. ראיתי. לא, בוא, נשק בוא, בוא. חזק. הזון, אימא'לה, המזוודה אבל. בסדר, לא נורא. המזוודה יכולה לחכות. הנה, יש פה את הרוח, על החיים ועל המוות. בום. הצלחת? לא, אבל זה לכיוון השני. מה אתה עושה? אז תפתח גליידר. זה מה שעשיתי. אחי, אני 100 HP. וואי, הזון צמוד אליי. בסדר, אני בזון. איזה כיף לי. מה? מצאתי מיני סביבי. פסטה. גם אני צריך את זה. יורים בי. אני פה, אני אפס HP. אני רואה אותו. אני באה אליו עם SMG. המזוודה שלו. כתר שלי. בן אדם! נו, בבקשה. לא! לא מאמין. פגעתי בו בהדשוט. הורדתי לו 150. טוב, זה הכל חברים. ניפגש פעם הבאה ונקווה להם תשובות.